חברים וחברות, דיון ההפיכה השלטונית יועבר בשידור חי. שופטי בגץ החליטו הבוקר יום ראשון כי הדיון בנושא עילת הסבירות יועבר בשידור חי, מאחר ולאף אחד מן הצדדים לא הייתה כל הסתייגות. בנוסף, השופטים דחו את כל הבקשות הנוספות להצטרף כעותרים בדיון. כאמור, הדיון צפוי להתקיים החודש. הדיקטטורה המשפטית נגד העם היושב בציון. כזכור, בגץ דחה את בקשת הממשלה לדחות את מועד הדיון בעילת הסבירות, לטענת בגץ, נוכח אילוצי היומן. ברור לכל בר דעת שהשופטת אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, למעשה צוותה כי הדיון יתרחש עוד בזמן כהונתה. הדיון בנושא עילת הסבירות בבגץ אמור להתקיים בהרכב מלא, כלומר 15 שופטים. לעוקבים ולעוקבות שלי בטיק טוק, אתם מוזמנים ומוזמנות לשתף מה דעתכם על דיון ההפיכה השלטונית כאן.